הפרשה מתחילה בפסוק, ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו. הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו בשליחות לפרעה, להתחיל את השלוש מכות האחרונות, והתחלת הפרשה זה המכת הרבה, לאחר מכן מכת חושך ומכת בכורות. השלוש המכות האחרונות מסופרות בפרשה שלנו. כלומר, בפרשה הקודמת, פרשת וארא, התורה מספרת על שבע מכות, ובפרשה הזאת היא מספרת על שלוש מכות. שואל הזוהר הקדוש, על הפסוק הראשון בפרשה, שואל הזוהר הקדוש שאלה. ויאמר השם אל משה בוא אל פרעה. אומר הזוהר הקדוש, כאשר אנחנו שולחים, כאשר רוצים לשלוח מישהו למקום אחר לעשות איזושהי שליחות, איך היה צריך להגיד, איך הלשון המדויקת להגיד לו, לך אל פרעה. שואל הזוהר הקדוש, מדוע הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ואומר לו, בוא אל פרעה. הרי לכאורה היה צריך להגיד לו, לך אל פרעה, לא בוא אל פרעה, בוא זה בוא אליי, ולך זה לך ממני והלאה. וזה שאלת הזוהר הקדוש. והזוהר הקדוש אומר שכדרכה של התורה, בשאלות כאלה היא מרמזת לנו על סודות גדולים מאוד, וגם פה המילה בוא אל פרעה, הלשון הזאת היא מרמזת על סוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, במכה הזאת, במכת הרבה, התבוא איתי אל פרעה. אנחנו הולכים ביחד אל פרעה. מה שלא היה כן במכות הקודמות. במכות הקודמות משה, אומר הזוהר הקדוש, משה הלך ויקה וקיים את השליחות של הקדוש ברוך הוא, אבל ממכת הרבה, במכת חושר ובחורות, זה כבר הקדוש ברוך הוא הולך עם משה להכות את פרעה. אומר הזוהר הקדוש, מדוע? מה קרה שבשבע מכות הראשונות משה רבנו הולך בשליחות הקדוש ברוך הוא, מכה את פרעה, מכה את המצרים, ולא צריך כביכול שהקדוש ברוך הוא ילך איתו, ואילו פה הוא כן צריך ללכת. אומר הזוהר הקדוש, סוד מאוד גדול יש בדבר. אומר הזוהר הקדוש, שיש במלחמה של עם ישראל, בכלליות ובפרטיות של כל אחד מאיתנו, שתי בחינות בהתמודדות כנגד היצר הרע. יש יצר הרע שנקרא היצר הרע נגלה. מה הכוונה הנגלה? שאנחנו מכירים אותו, אנחנו יודעים, כן, זה יצר רע וצריך להילחם איתו. כלומר, כשאדם קצת יש לו יראת שמיים, קצת חוזר בתשובה, קרוב קצת לקדוש ברוך הוא ולתורה, הוא יודע שלגזול זה דבר אסור. הוא יודע שלכעוס סתם כך זה דבר שזה מידה לא טובה. להתגאות זה מידה לא טובה. תאוות ממון, התאווה הידועה, זה דברים לא טובים שאנחנו צריכים ללחם איתם. אמנם לא קל ללחם איתם, אבל אנחנו יודעים המעלה של הדבר, שלפחות אנחנו יודעים זה יצרה וצריך ללחם איתו. זה אומר הזוהר הקדוש, זה בחינה אחת בכוחות היצרה. אבל יש בחינה נוספת בכוחות היצרה שהיא הרבה הרבה יותר קשה להתמודדות, וזה נקרא בחינת היצרה המתכסה, המתחפש בתוך מצוות. ועל זה התורה אומרת, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. יש בחינה ביצרה שהוא לא בא ואומר לנו, או מגלה לנו, זה אני היצרה ואני האויב שלך. נהפוך הוא. הוא בא ואומר, אני היצר הטוב ואני אוהב שלך. ואז הוא משתדל בהטעיות שונות ומשונות, בתוך מחשבות שלנו, לפעמים אנחנו רואים דברים מבחוץ ואנחנו מתבלבלים מהם, והעבודה שלו והעניין שלו זה לשקר אותנו. לשקר אותנו בבחינה הזאת, שעל הטוב הוא עושה רע ואומר שהוא רע, הרע אומר שהוא טוב, האמת זה שקר, השקר זה האמת, מה שלמעלה זה למטה, מה שלמטה זה למעלה, הופך לנו את כל היצרות. הקושי הגדול בבחינה הזאת, שהוא מבלבל אותנו. ואנחנו בעצמנו הרבה פעמים לא יודעים מה האמת. וכל הדורות, וכל הצדיקים, וכל הנשמות, וכל יהודי, תמיד צריך, יש לו בירור ומלחמה בשתי הבחינות האלה. אז כמו שאמרנו, לא קל להילחם ביצר הרע שבהתגליה, אבל אנחנו לפחות מכירים אותו. אנחנו לפחות יודעים, אז אנחנו מחפשים עצה, שואלים שאלה, מתחזקים, פעם מצליחים, פעם לא מצליחים, אבל אנחנו יודעים שאנחנו נלחמים כנגד היצר הרע. הבעיה זה ביצר הרע שבהתקסיה, שעליו נאמר והנחש היה ערום מכל חיית השדה. כי פה הוא מטעה אותנו ומבלבל אותנו, ואנחנו הרבה פעמים לא יודעים מה האמת. איפה האמת נמצאת, מה הטוב, מה הדרך הנכונה, מה העצה הנכונה. יש בלבול מאוד גדול בדבר הזה. גם הצדיקים הגדולים ביותר, ואפילו משה רבנו, חייבים ללחם את שתי המלחמות האלה. משה רבנו מצד מעלתו וקדושתו, את היצר הרע שבהתגליה, שזה מידות לא טובות, תאוות
מיותרות של העולם הזה, בלבולים של אמונה. זה משה רבנו כבר בירר, הוא כבר מזוכח לגמרי. על זה כתוב בליקוטי מוהר"ן שזה נקרא שהוא זיכך ותיקן את הדמים האחורים שבו. אין לו מידות לא טובות למשה רבנו. אין למשה רבנו הקפדות, אין למשה רבנו כעסים, אין למשה רבנו תאוות מיותרות של העולם הזה. גם אם אנחנו נראה שמשה רבנו כועס, אני יודע שזה כעס שבקדושה. זה לא כפשוטו, זה לא המידות שלנו. לכן, השבע מכות הראשונות, אומר הזוהר הקדוש, הם היו כנגד הבחינה של היצר רבי דגליה. ועל זה משה רבנו לא פחד. הוא ידע שהוא כבר בירר את זה, ולכן פרעו, שהוא התגלות של הכוח של היצר רע, הוא לא מפחד ממנו בבחינה הזאת. אבל בשלוש מכות האחרונות, שזה הרבה חושך ומכת בחורות, זה משה רבנו מפחד. מדוע? כי הוא מבין שפה הוא נכנס לברר, זה נקרא את המוכין של היצר רע, את היצר רע שמסתתר ומתחפש ומטעה. והצדיק, כאשר הוא מכה את הסטרא אחרא, כאשר הוא נלחם כנגד הסטרא אחרא, הוא חייב שהוא יברר את זה בתוכו. ועל זה היה הפחד של משה רבנו. ואומר הזוהר הקדוש, שלא רק שמשה רבנו ראה והבין שעכשיו הוא הולך להילחם כנגד הבחינה של היצר רע בהתקסיה, אלא הקדוש ברוך הוא יראה לו ואמר לו בוא איתי, והכניס אותו חדרים בתוך חדרים, ויראה לו את האחיזה של פרעה. ופרעה הוא השור של כל כוחות התאומה בכל הדורות. הוא היה מאוד מאוד גבוה, פרעה היה מאוד מאוד גבוה בכוחות התאומה. ומשה רבנו שראה את האחיזה הגבוהה שלו והבין את כוחותיו הנוראים של פרעה, מזה הוא פחד. ועל זה נאמר, אומר הזוהר הקדוש, על פרעה נאמר, התנים הגדול היושב בתוך יהוריו. זה פסוק בספר יחזקאל, וכאשר משה רבנו ראה עד כמה גדול כוחו של פרעה בתאומה, מזה הוא פחד. וכאשר הקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו פוחד, הוא אמר לו, משה, משה, בוא איתי אל פרעה, אל תפחד, כי אני הולך איתך לברר את זה.